כיף שחזרתם. היום אני בחצי יום חופש, אז ניצלתי את זה לאימון שכבר ראיתם, ועכשיו אנחנו בדרך לעשות קניות. היי רוני. אהלן. למה היום לעשות קניות? כן. אני יכול לקחת מה שבא לי. כן, ככה סופר עובד. עכשיו זאת הזדמנות ממש טובה להראות לכם איך אני עושה קניות ובמה אני ממלאת את הממלאה. ממלאת את המקרר שלי? נראה לי שבמלאה. ממלאת. במה אני ממלאה את המקרר שלי, ואנחנו עושים קניות פעם בשבועיים ברמי לוי. עכשיו זה לא ממומן, אבל אם רמי לוי רוצים לתת לנו חסות אנחנו נתנגד. נכון? אנחנו נקבל את זה באהבה. משהו שחשוב שתדעו לפני שאנחנו נכנסים, זה שיש לי סוג של, לא יודעת אם זה הפרעה או OCD או משהו כזה, אבל אני צריכה לעבור בכל המעברים. זה גם וגם. מה זה? גם הפרעה וגם עושים. רוני מקבל אותי כמו שאני, אבל אני ממש צריכה לעבור בכל המעברים. אני אעשה שתי בערב על הכל. וכמה זה מחלת נפש? אבל אנחנו מקבלים את זה. אנחנו פשוט בוחרים לא לדבר. אנחנו בוחרים לא להבחן את זה. $27 גרם חלבון. בוא נראה כמה זה, נו, כמה קלוריות יש בזה. 80 ל-100 מיל. כמה מיל? 340. 340? כן. 300 קלוריות. כאילו זה פי 2.5 משק חלבון. זה לא אוכל מרגיע. כן. כאילו לא מספיק בקושה כמו שחשבתי. טוב, אני שנייה אפרוק את הכל ואז אנחנו נעבור על זה. אוקיי, אז אחרי שסיימתי לפרוס את כל הטוב הזה, בואו נעבור קצת על מה שיש פה. בגדול, האוכל שיש פה זה חומרי גלם בעיקר, ומלא אוכל שאפשר להכין ממנו אוכל, ופחות אוכל מוכן ושקיות, למרות שאני עצלנית ואתם יודעים, אבל זה הרבה אופציות, אז לא נמאס לי ולא משעמם לי, תמיד יש לי מה לעשות ומה להכין. וזהו, אז בואו נעבור על זה קצת. אז יש פה פירות, שזה החיים, דובדבנים, אני מאוד שמחה שהגיעה העונה, תודה שבאתם חמודים שלי. קצת שקדים ואגוזים, ירקות, פירות, לא מעניין. לחם קל, יש פה שני סוגים של לחם קל, שעכשיו כשאני חושבת על זה אין באמת סיבה, אבל יש פה גם של עינן וגם של אנג'ל. אני לא יודעת למה עשינו את זה. anyway, יש פה לחמניות קלות שאתם מבקשים שאני אצלם. עכשיו, אני לא יודעת למה, אני פשוט לא מוצאת את השם של החברה. 5 מיני, זאת החברה? אני לא יודעת. בקיצור, זה 100 קלוריות ללחמניה, שזה מהמם בעיניי, ויש פה מה עוד? ירקות, קפה זה החיים, תרסיס שמן, שזה פתר לי הרבה בעיות, חמת בוטנים, שזה טוב, בגדול הכל פה החיים, אני לא רוצה לחזור על עצמי, אבל יש פה חטיפי אנרגיה לצנצנת שמנים שלנו שאתם מכירים, זה 113 קלוריות, ושוקולד של לינדט, או לינט, אני אף פעם לא יודעת איך אומרים את זה, בוא נגיד לינדט, וטונה במים, שרוני שונא אבל אני אוהבת, ואני אומרת, גם ככה טונה זה לא טעים, אז מה זה משנה אם היא במים או בשמן, זה 100 קלוריות הבדל. יש פה חזה עוף טחון כי אנחנו הולכים להכין קציצות עוף, וכשאני אומרת אנחנו, אני מתכוונת אני, ורוני ילך לשבת בסלון, כי זה מה שהוא עושה. יוגורט חלבון, יש פה עוד סוג של יוגורט חלבון איפשהו, לא יודעת איפה. גבינה צהובה 5%, שהיא כאילו בפני עצמה היא קצת דיקט, אבל בטוסט נגיד היא אחלה. חומניות מוקפאות ודובדבנים קפואים ליוגורט ואפייה וכאלה. וגודיז, שאם ראיתם באינסטוש, אני קצת מכורה לזה כרגע, ויש בטעם שוקולד מריר ושקדים וווניל עוגיות, וזה 400 קלוריות לכל הקופסה, ככה שאם נפלתם על כל הקופסה,
יצאתם במחיר של ארוחה אחת, אז זה די בסדר. ויש פה פרוסות של גבינה בולגרית, שהן 5%, אז מבחינה קלורית הן באמת די ידידותיות, וחלב 1%, וזהו, קראנצ'ים, זה תוספת מהממת ליוגורטים. טוב, אז ככה זה נראה שזה מסודר. איך אני אוהבת מלא אוכל, ירקות ופירות וחלב וסודה של זקנים וביצים ויוגורטים, גבינות וכל זה. עכשיו יש פה חטיפי חלבון שאני לא יודעת איפה קונים אותם אונליין, אני קונה אותם נו תתפקס. הופה. אז אונליין אני לא יודעת איפה קונים אותם, אני קונה אותם בחדר כושר איפה שאני מתאמנת, אבל אם נתקלתם בהם, הם מה זה טעימים, זה 120 ליחידה, יש פה 2, 20 גרם חלבון לשניהם ביחד והם אחלה. ויש פה גם סניקרס שקנינו לקינוח, שזה קצת פחות ידידותי מבחינת מקרו, אז לא נורא. וגודיז במקפיא זה תמיד רעיון טוב, חמוד שלי. ויש לנו בצל, בננות, החיים הטובים, מלא לחם, צנצנת שמנים של השוקולד, בהחלט מלא, אוי סליחה, ומלא שקדים, אגוזים, כיף חיים. כאילו אין לנו מזגן, אוי זה לא, מחריד, מה קרה? כאילו מרגישה שאנחנו עוד לא שם. זהו, אז כמו שאמרתי, רוב מה שאנחנו קונים זה אוכל שהוא לא מעובד ולא מוכן. זאת אומרת, זה בעיקר חומרי גלם כדי שיהיה לנו להכין עם זה. אז יש פה אין סוף אופציות ואין סוף אפשרויות. טוב, בוא נכין אוכל. בשביל הקציצות של החזה עוף אני צריכה רק קילו חזה עוף טחון, בצל אחד גדול וכוסברה. אני היחידה שבוכה ברמה הזאת מבצל? טוב, אז בזמן שהקציצות מתבשלות, מתדגנות, נגיד מתבשלות, אני מכינה קצת צ'יפס, שבאופן מאוד מפתיע, דווקא הערכים הקלוריים שלו נחמדים ממש, זה לא כאילו צ'יפס מסדוגן, זה כזה תפוח אדמה בתנור, זה הערכים, זה יהיה בתנור בינתיים. אז הקציצות עוד מעט מוכנות, וניצלתי את ההזדמנות עם מה שנשאר לעשות כמו בולונז רק מחזה עוף, כי אני כבר לא קונה בשר אדום, לא כי אני לא אוהבת, פשוט כי אני מרגישה שזה לא שווה את הקלוריות, וגם אני לא כל כך יודעת מה שמים לי שם, כאילו חזה עוף זה חזה עוף, אבל בשר אדום אני לא כל כך יודעת כמה זה שומן וכמה זה בשר, אז אני מעדיפה לעשות בולונז מחזה עוף, אז יש לי כאילו חזה עוף טחון, ובמידת הצורך אני פשוט מוסיפה לו רוטב עגבניות. אז זה כמעט מוכן, רק צריך להכין את הלחמניות, וזה כמעט לא מוכן עוד מלא זמן. טוב, בזמן שאני יושבת פה במחכה שהצ'יפס יהיה מוכן, אתם תסלחו לי אם אני פוזלת, אני כזה משגיחה עליו. בואו נדבר קצת. אז אני עושה קניות פעם בשבועיים, כמו שכבר אמרתי, ואני מאוד אוהבת שהבית שלי מלא באוכל, כי אז נורא קל לי להכין משהו תמיד מוכן, משהו תמיד כזה 2 צעדים לפני להיות מוכן, ואני לא מתפתה או פונה לפתרון היותר קל של להזמין או לאכול בחוץ, כי לא שזה לא כיף ומדהים ומותר וזה אחלה, זה פשוט מכניס אותי ללופ כזה של אם אכלתי בחוץ צהריים, אז אני כבר לא יודעת כמה באמת קלוריות אכלתי, ואז אני אומרת לעצמי, טוב, היום הזה כבר אבוד, אז זה גם ארוחת ערב, אולי אני אזמין משהו, או שאני אוכל משהו שהוא ממש שמן, כי מה זה משנה, היום הזה כבר אבוד. כן, זה חשיבה בעייתית, אבל זאת החשיבה שלי, ואני מרגישה שבתקופה האחרונה ממש למדתי להכיר את עצמי, ואיך אני חושבת, וגם איך להתמודד עם זה, כי להגיד, טוב, אני חושבת בצורה מסוימת ואין מה לעשות עם זה, זה בעייתי. אז אני יודעת שאני חושבת בצורה מסוימת, ואני לומדת איך לעקוף את זה. אז אם אני אוכלת משהו בבוקר שהוא נורא שמן, ואני יודעת אני כאילו אומרת לעצמי, טוב, היום הלך והכל אבוד, אז אני מנסה פשוט לא לאכול את הצ'יטים שלי בבוקר. אני שומרת אותם לערב, ואז אני כבר הולכת לישון ב8, למי שמכיר אותי, וזהו, והיום נגמר. אז אם פתחתי את הבוקר עם שטויות, אני יודעת שהיום
פשוט הלך לי לאיבוד. אז אני אוהבת למלא את הבית באוכל טוב ואוכל זמין, ואם יש לי זמן וכוח אז גם להכין אוכל לשבוע, ואז בכלל זה פשוט כל כך נוח, הכל בקופסאות, הכל, אתם יודעים, כזה בצורת בופה. אז יש נגיד קופסה של פחמימות, נגיד כאילו תוספות, אורז או תפוחי אדמה או פירה או לא יודעת מה, קופסה של ירקות כזה מוכנים בתנור, וקופסה של חלבונים, שזה או חזה עוף או קציצות עוף, או... זה תמיד עוף. הציפ שלי מוכן. הקינוח היום קצת יותר קלוריות מבדרך כלל, יש פה 250 קלוריות, אבל שווה את זה. בעיקרון אנחנו לא נעשה יותר שום דבר מעניין, אבל זה... תודה שהייתם, ונתראה בסרטון הבא.